מה שלומכם? יום עצמאות שמח. אנחנו נמצאים כאן בקריית גת, בסניף החדש של מעדני הטלה. אני מדברת קודם כל איתך, טל לטי, מה שלומך? אהלן, שלום, מה שלומך? ברוך השם, אנחנו הולכים לעשות כאן על האש ולתת לציבור קצת טיפים של איך לטפל בכל נתח, מאוד מאוד חשוב. כבר משקיעים את הכסף, אז בואו נעשה את זה נכון ונהנה. בואו נספר רגע קודם כל מה יש לנו פה על המנגל. במנגל יש לנו פה קבבוני טלה, אנחנו עושים אותם מבשר בקר עם שומן טלה, נקניקיות מרגז חריפות, העם הישראלי אוהב חריף, אז יש חריפות במידה נכונה, ובשר איכותי. תגיד לי, תמיד קבבים זה משהו שלפעמים אם אתה לא יודע בדיוק איך להפוך והופך יותר מדי, הוא מתפרק. מה הטיפ שלך פה? לתת לו להצלות היטב בצד הראשון, ורק אז להפוך אותו. הפכת אותו לפני, ואז הוא מתחיל לך להתפרק. אפילו שיישרף קצת בצד הראשון, זה בסדר גמור. ומידת העשייה שהיית ממליץ? אני תמיד אוהב מדיום, אבל לא כולם אוהבים מדיום. הרוב היום אוהבים מדיום וול, כמו אבא שלי, אוהב בשר שרוף, אבל כל הטעם מתבזבז לנו. אני לגמרי מסכימה איתך, אצלי בעלי לימד אותי לאכול רר, הוא אוכל בכלל רר, אבל אני במדיום. גם אני. טוב, מה אנחנו מכניסים? בוא נתחיל עם המוצר שתפס לי את העין, שזה סוג של סושי מבשר. סושי בשר, כמו שהסברנו, יש לנו כאן נתח, שיפודים מנתחים של פילה בקר, של שומן ליה וקבב. הכל בשיפוד אחד, יוצר לנו שיפוד מהמם וטעים, עסיסי. היות, וכל כך התלהבתי, באמת, ביקשתי מהקצב הראשי כאן, רובי סקורי, להסביר לי מעט על העשייה, כי זה באמת נראה לי עבודת נמלים. אמת, זה עבודת נמלים, אבל זה מוצר מאוד איכותי, בגלל זה הוא דורש את עבודת נמלים. מה שאתה רואה מסביב זה סינטה, אנחנו ממש משטחים אותה כמו קרפצ'י, או דף קלף שטוח, ואותו דבר עושים עם השומן ליה, אוקיי? וזה חופף אחד על השני. בפנים יש את הבשר הבקר שלנו, שזה בעצם מוצר קבב, ואז מגלגלים את זה ממש כמו סושי, כמו מחצלת, וזה התוצר הסופי, זה תוצר ממש טעים, באמת, זה מוצר איכותי, כל מי שלקח אותו נורא נורא נהנה ממנו, ואחד המוצרים הבאמת בולטים מבחינת התופינים והדברים האלה העשירים שלנו, זה הסושי. כן, מעבר לזה שזה נראה כמו סושי, אתם בעצם מייצרים את זה כרול ארוך ואז חותכים ומשפדים? זה בדיוק השיטה. נחתוך את זה כרול, ואז נוצרים לך כל הקריצות של העיגולים. וואו, תדע לך שהסיבה שהתעכבתי על המוצר הזה, זה... אני חושבת שיש כאן את כל המוצרים שאני אישית אוהבת, שזה קרפצ'יו, שזה ליה, ושזה מן הסתם בקר. אני חושבת שזה לא יכול להיכשל. בדיוק כמו שאת אומרת, זה לא יכול להיכשל, כי כמו שאת אוהבת את המוצרים האיכותיים, כמוך יש עוד הרבה, אנחנו ישראלים, אוהבים בשר, אוהבים בשר טוב, באמת מוצר מנצח. אם התעכבת עליו, אז באמת רואים שגם את יודעת לאכול בשר. יודעת לאכול, יודעת לבשל, ובגלל זה הגעתי לפה, בכדי באמת לתת לאנשים טיפים על איך לעשות אש על האש כמו שצריך, איך לטפל בנתח בצורה איכותית. אתה ואני עוד ניפגש עוד מעט בחוץ על המנגל, תתן קצת טיפים על באמת מידות צריבה נכונות, ואיך אפשר ליהנות מעל האש, אתה יודע, עוד יותר. הטומוק זה נתח אנטריקוט שיושב על עצם, כמו שאתם רואים, העצם ארוכה, יותר לכיוון הפוזה, נקרא לזה ככה. הסטייק מיושן אצלנו 30 יום במפעל, ניתן להשיג אותו בשופרסל, ובחנויות שלנו, יש לנו חנות בבאר טוביה, והחנות החדשה בקריית גת. מוצר מהמם, מוצר שהוא חתוך בעובי עבה קצת, על מנת לשמור על הסיסיות שלו. צולים אותו היטב משתי הכיוונים, לאחר מכן מוציאים אותו לבוטשר, עושים פוזה לכל האורחים, מורידים את הבשר מהעצם, סלייסים, מלח גס, וכולם מרוצים. אפשר גם לקנח בחזה אבז מעלו. חזה אבז, כבד אבז, חלק קצת יותר שומני שלא כולם אוהבים, אבל כבד אבז תמיד טעים. מדהים, מה, כמה שוקל הדבר הזה? נתח כזה שוקנע בין קילו לקילו וחצי, זה תלוי בעצם, עד כמה היא ארוכה. אנשים אוהבים את העצם ארוכה,
כדי שיוכלו לעשות את הפוזה כמו שצריך על כל המשפחה ועל כל החברים. זאת בהחלט פוזה, ואני רואה פה עוד סוגים של סטייקים. או, אני רואה שנותנים לי לטום הרגז. אני רוצה להגיד לך שאני מאוד אוהבת חריף. רגע. מושלם. תקשיבו, זה טעים חבל על הזמן. מדהים. בוא נשים את היפיוף הזה על האש. יש לי שאלה נוספת שהייתי רוצה לשאול אותך. סטייק, קניתי נתח, אנטריקוט. אני שמעתי שצריך לחתוך את זה לכיוון הנכון, אם אני חותכת לא נכון, זה יהיה פחות עסיסי. מה? קודם כל, אצלנו בסניפים, אנחנו לא נותנים ללקוחות לעבוד עם סכין. יש אותנו, יש את הקצבים, שירות זה מעל הכל. הלקוח צריך לצאת כבר שהסטייקים פרוסים, הכל מוכן למנגל. את הסטייקים ואת הבשר חותכים תמיד נגד הסיבים. מה שישמור על הבשר בשלמותו, ויצא לנו עסיסי ורח. אוקיי, ובעצם, מה ההבדל כשבן אדם בא ואומר אנטריקוט, טומהוק, מה ההבדלים ביניהם? אז כמו שאמרתי לך, הטומהוק זה בעצם אנטריקוט שנשאר על העצם, העצם יותר ארוכה. הנתח, האנטריקוט, זה גם בטומהוק, פשוט העצם קצת יותר ארוכה, זה הכל. הבנתי, אז זה באמת הסטייל. זה הסטייל והפוזה. כמו שרץ ברשתות החברתיות, זה מה שהולך היום. טוב, תמונה שווה 1,000 מילים, מה עוד יש לנו פה? מה עוד שמת לנו כאן על השולחן העמוס הזה? שמתי לך פה מוצר מעולה שלנו, תחול ממולה. זה תחול עגל ממולה עם חלקי פנים, מטובל טוב, פיקנטי. את זה עוטפים בנייר כסף, שמים אותו על המנגל, אחרי זה עם איזה ממרח, עם פיטה, סוף הדרך. כמה זמן? 5 דקות, לא צריך לשרוף אותו. על אש נכונה, 5 דקות. וואו, זה מדהים. את הקבב הביתי, זה מוצר הדגל של מעדני הטלה. זה קבב שמלווה אותנו 20 שנה, הלקוחות לא מוותרים עליו, וישנם לקוחות שמגיעים מהצפון ומהמרכז לדרום, רק כדי לקנות את הקבב שלנו. הוא באמת מדהים, תראה, אני לא גרה באזור, אבל אני כן קונה את הקבב הזה הרבה מאוד זמן. הוא נמצא כמעט בכל סופר, נכון? אנחנו מוכרים לרשתות השיווק הנבחרות, כמו רמי לוי, שופרסל, ינות ביטן, יוחננוף. ניתן להשיג את המוצרים שלנו ברשתות המובילות, וכמובן בחנויות שלנו. יש לנו חנות בבאר טוביה, ששם נמצא המפעל, זאת נקראת חנות המפעל, והחנות החדשה שלנו בקריית גת, שניתן שכבר אנחנו נתרשם ממנה. בשמחה. בגדול, אתה יודע, השפע הזה קצת מבלבל אותי. עוד מעט אני גם ארצה שתסביר לי קצת מה באמת נכון לעשות דווקא במנגל הזה של יום העצמאות, שהוא השמחה הכי גדולה שלנו בסופו של יום. אז כמובן שזה סטייקים וקבבים והסושי המדהים הזה שאני לא הולכת לוותר עליו השנה. מה עוד? מה עוד אתה ממליץ? תראי, הישראלים אוהבים דברים נורא מקובעים. קבב, פרגית וסטייק. אנחנו מציעים להם מבחר ענק. אנחנו נותנים להם את הטומהוק לדוגמה, שעשו קצת פוזה למשפחה, שיפודי אנטריקוט, שיפודי כבש, המון דברים מיוחדים שניתן להשיג אותם אצלנו. מדהים בעיניי. בוא נשאל קצת אנשים כאן, לקוחות שיעברו, ננסה להשיג מישהו כאן שיתאם, ונראה מה הוא יגיד רגע, מה אתה אומר? שלום ישראל. שלום וברכה, יפעת. היי, אני מבינה שאתה לקוח קבוע של מעדני הטלה פה. אכן. ומה אתה הכי אוהב לקנות? הסטייק. השיפודים שלהם מדהימים. הקבבים, הקציצות, נקניקיות, הכל. מה אתה הולך ליהנות מבחינת על האש ביום העצמאות הקרוב? בסטייקים. בסטייקים בעיקר, והקבבים. ואיזה מידת עשייה אתה אוהב? Well done. אתה מאלה שמכינים אותו עד שהוא ממש מוכן. כן. איזה יופי. בוא נראה רגע. אולי כדאי שתטעם פה משהו. אין מילים. אין מילים. מעדן. וואו, איזה מדהים. בתיאבון. ושיהיה לך עצמאות שמח. היה לי כיף להכיר אותך. שלום גברתי, נעים מאוד. נעים מאוד, ויקי. איך קוראים לך? ויקי. ויקי, נעים מאוד. מה, אני רואה שגם את כבר הצטיידת לקראת יום העצמאות? כן. מה קנית? קצת סטייקים, קצת כבד עוף, בשרים.
כנפיים. מה הילדים שלך הכי אוהבים? וואו. האמת, כנפיים. באמת? טוב, ילדים תמיד זה ילדים, תמיד על הכי פשוט עד שהם קצת גדלים. יש להם סטייקים טובים פה, חבל על הזמן. מדהים. את רוצה לטעום קצת? האמת שקניתי כבר, אכלתי אותם בפסח. ונהנית? מאוד. בדיוק הנקניקיות האלה הוא המליץ לי. ממש טעים, גם אני טעמתי. המליץ הוא היה 10. חבל על הזמן. שיהיה לך חג עצמאות שמח ותהנו בעל האש. טומאוק זה נתח קרוב לקילו, זה נתח עם הרבה בשר ושומן, זה סטייק שעכשיו באמת נכנס, זה טרנד מאוד חזק. בעיקרון, אנחנו סוגרים אותו משני הצדדים במנגל שעובד אש חמה, אש גבוהה, אחרי שהוא נסגר, אפשר להגביע אותו, אנחנו מגביעים אותו ונותנים לו את החום שלו לאט לאט לאט. העמידה המומלצת באמת זה מדיום וול, כאלה שאוהבים את זה מדיום, שזה גם בסדר. מדיום וול לסטייק הזה זה מעדן. וזהו, זה בעצם הטומאוק שלנו. יש כאלה כמה זמן לוקח לי כשהוא מוגבע בעצם, אני צריכה להמתין? אז זהו, אנחנו סוגרים אותו טוב על הגריל, אפשר להכניס אותו לתנור למכת אש חום מאוד גבוהה, משהו כמו 12 עד 14 דקות, הוא יוצא לנו מדיום. ואם לא, אז פשוט לקחת איזשהו כלי ולהגביע אותו מעל המנגל, יש כאלה שיש להם את המוט המסתובב, את הרשת שזה מעולה לנתח הזה. זה נשמע מדהים. כן, 12 דקות עד 14 דקות, זה מדיום, מדיום וול, שזו המידה של הסטייק הזה. ככה אני אוהב את הטומאוק בכל מקרה. אוקיי, עכשיו שאלה עוד אחת. הנקניקיות מרגז, אני אף פעם לא ראיתי כאלה יפות, דקות, אסתטיות. אני גם הרגשתי שוני בטעם, כי בעצם הטעם מתפזר לי לאט יותר בפה, והוא נעים לי יותר מאשר הבום הזה שאני מקבלת בדרך כלל מנקניקיות מרגז. זו הייתה באמת כוונת המשורר? בדיוק כך. מרגז, תראי, יש המון סוגי מרגז. אפשר למצוא בכל קצביה, באמת, קצביות מעולות מרגז. אבל מה שמאפיין את מעדני הטלה במרגז, זה אופן התהליך מההתחלה, מרגע התחינה של הבשר. יש לנו את השף של המפעל, שהוא באמת דאג לתבלינים בטוב טעם. יש המון מרגזים שאחרי זה עושים קצת לא נעים או צרבות. אם את אוכלת מרגז, אז את מכירה את זה? כאן בבשר הזה, בגלל שהוא איכותי, בגלל שהוא טרי והוא מטובל בטוב טעם, באמת פיקנטי, לא חריף מדי ולא מעט מדי, הוא ממש מדויק, וזה מה שעושה את ההבדל. והבדל מאוד משמעותי. האיכות של הבשר, הטריות, הטיבול בטוב טעם, וכמובן עבודה מהלב. זה תמיד מתכון להצלחה, עבודה מהלב. נכון. בתור מנהל המעדניה פה, מה המוצר שהישראלים הכי אוהבים לדעתך? ישראלים מאוד אוהבים סטייקים. זה המוצר שהכי באמת רץ לנו בפס, מה שנקרא. סטייקים, סוגי סטייקים. ומידת העשייה היא באמת מדיום וול? מדיום וול זה מידת סטייק הכי נכונה לטעמי. יש אנשים שאוכלים רר, יש אנשים שאוכלים מדיום רר. אני אומר שמדיום, מדיום וול זה המידה הכי נכונה לסטייק. וואו, מדהים. אני רוצה להגיד לכם שלפתוח ככה את יום העצמאות זה באמת עושה חשק. ואני מכירה כאן מוצרים חדשים, שבאמת רואים שהושקעה בהם הרבה מאוד מחשבה. בכלל, הטיפול בבשר והאיכות הזו, שבאמת, אני מרגישה שאני תואמת יין, מרוב שהטעמים פשוט מגיעים לכל מקום בחך. זה מדהים בעיניי. וככה, לסיום שאלה אחרונה, זה דווקא מבחינת, לא דיברנו על אוף, פרגיות, דברים כאלו, לבבות, זמן צליה, כמה זמן צריך לצלות אותם בכדי לא להרוג אותם? תראי, אוף זה דבר נורא עדין. וכדי לא להרוג אותו, למרות שכבר הרגנו אותו, אפשר להרוג אוף פעמיים, כמו שאת יודעת, באמת צריך להתנהג איתו בצורה מאוד עדינה. כמובן, הכל תלוי בנתחים. אם זה פרגית למשל, אם זה סטייק פרגית, אז כמובן שייקח לה קצת יותר זמן. אם זה יהיה משופט בקוביות, אז ייקח הרבה, כאילו מעט זמן. צריך להתייחס לעוף בצורה עדינה, כי הוא עצמו עדין, לא לגמור אותו בבישול, לא לייבש אותו. יש קטע שאנשים חושבים שככל שהם יבשלו את המוצר יותר, הוא יהיה יותר רך. וזה לא נכון. ככל שהמוצר יהיה באמת במידה עשיית הזמן שלו על הגריל, לתת לו ככה את הזמן המדויק שלו, ובמיוחד עוד הפעם בעוף להיות ממש עדין, הוא יהיה יותר רך, יותר נעים בפה, וגם הטעמים שלו יותר יורגשו ויודגשו. כי
בוודאי, הרי בסופו של יום בשר לבישול ארוך זה לבישול, זה באמת בשר שהוא שומני יותר, והוא באמת לתבשילי קדרה, אבל כשאנחנו מדברים על האש, אנחנו מדברים על משהו יותר מהיר, ובאמת באוף אנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר בכדי לא לשרוף אותו לחלוטין ולהקדים את לג בעומר. נכון, כמה טיפים למשל, כשאנחנו עושים את הקבבים, אז אני ארוץ במנגל שלי בשורות מימין לשמאל, ואני יודע שאם הקבב הראשוני זה הקבב שהורדתי, מן הסתם כשאני אצטרך להפוך, הוא הקבב הראשון שאני אהפוך אותו וכן הלאה לפי הסדר. ולא, אני אהפוך מכאן ומכאן ומכאן, ואז הקציצות לא ייצאו תואמות, לא במידה, חלק יישרפו, חלק לא יהיו מוכנות, כן מוכנות, הכל צריך להיות בסדר מסודר על הגריל. כמו שאת רואה שורות של קבב, והנה אני מתחיל מהשורה הזאת, אז אני אהפוך את כולה. ורק אחר כך, כמובן, אחרי שהפכתי את השורה הזו, אני אעבור לשורה הבאה. וכן הלאה. וככה שומרים על קבב נכון. ועל מידת אחידות, שכולנו נקבל בדיוק את אותו קבב. אחידות, נכון. שכל ה... אם את מארחת בבית 20 איש, 20 איש יתאמו את אותה הקציצה מדויק. הגעתי גם אני סוף סוף לזמן בו, גם אני יכולה לרכוש קצת מוצרים לעצמאות הפרטי שלי. אני הולכת לפי מה שהילדים שלי אוהבים, מתחילה בהמבורגר אנטריקוט, מן הסתם. חשוב מאוד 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 תמיד לדעת כמה כסף יש לנו בסל, מה חשוב לנו, ואף פעם לא לוותר על איכות. הילדים שלי מאוד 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 אוהבים שזה טרי, שזה איכותי, וזה אחת הסיבות שאני באמת לא מתפשרת בדברים הללו. אני לוקחת קצת קפואים, ואני כמובן את מרבית הקנייה שלי הולכת לרכז על טרי דווקא. סטייקים הם מאוד מאוד אוהבים, ומן הסתם אתם יודעים, כמו כל הישראלים, כמה שהסטייק יותר טרי, יותר טעים, ובאמת שיהיה במידת העשייה הנכונה, אנחנו יכולים לקבל טעמים מדהימים בפה. אני רואה פה גם את הקבבים שטעמתי קודם בגריל המקסים הזה בכניסת החנות, אז אני לא מוותרת עליהם בכלל. שלום. מה שלומך? אני אשמח אנטריקוט בנתחים של 200 גרם כאלה, איזה 6 נתחים יפים. אני סומכת עליו, הוא כבר הוכיח את עצמו קודם במנגל. יחד עם זה אני מחפשת כאן עוד דברים, קצת לחדש. צביקה שלנו, צביקה הקצב, הוא בין הקצבים, בין הטובים בארץ, בוודאות. הוא בעל יד מקצועית, שימי לו עגל שלם, הוא מפרק אותו. כל חלק וחלק מדויק הוא מסביר, הוא יודע, מבחינת זמנים, מבחינת מעשנות או מיישנות, איך ליישן בשר. צביקה זה המאסטר. אתה יודע מה זה מגבלות ילדים? שמעת על זה? מגבלות ילדים? אם הסטייק דק מדי, אמא זה דק. אם הוא עבה מדי, אמא, אני לא יכול לחתוך את זה. 200 גרם זה נוסחת הפלא עם הילדים שלי. אחד קיבל גדול יותר, אחד קיבל גדול יותר. בסדר, זה יהיה לבעל. אז עוד סטייק? בוודאי, בוודאי, אפילו עוד 4. אין בכיף. באיזה אובי יותר של ה-250? אין בעיה. אז תמיד אני אומר לראות בעין, לבקש מהקצב לשים את הסכין, כי כל סטייק יש לו קוטר אחר. יש סטייק שבאותו עובי יכול לצאת כפול במשקל בגלל שהחיה יותר גדולה או יותר קטנה. אז זה כל הזמן משתנה. אז עוד אחד. השיוש הזה מדהים בעיניי. ממש יש פה... אני אוהבת סטייק שומני, ואנטריקוט הוא שומני, ורואים פה שלא לא חסר. לא, לא חסר, אבל גם בצורה מבוקרת. לדוגמה, אנחנו לא רואים גושים גדולים של שומן. אנחנו רואים שהחיה הזאת אכלה בצורה מבוקרת, והיא בנתה לאט לאט את ה... את הרקמת שומן שלה, וזה הרבה יותר בריא גם לאכול שזה לא מפוצץ בשומן, וכל השומן שאת רואה פה, הנקודות האלה, הן למסרות בתהליך הצליעה.
נעים מאוד, אדוני, מה שמך? איציק. איציק, נעים מאוד. תגיד לי, טעמת קודם מהסושי הזה? תשמעי, אני כל היום בנסיעה, שומע מעדני התלה, מעדני התלה, מעדני התלה של רדיו דרום. אמרתי, אני היום חייב להיכנס לפה. לא משנה מה יהיה, אני נכנס לפה, לראות בדיוק מה יש פה. זה פשוט מאלף. גם אני הגעתי לעשות קניות לקראת החג, וזה באמת חוויה, אני לא יודעת מה לקחת קודם. לא להאמין מה שיש פה, איזה שפע, איזה טוב, איזה טריות, איזה מגוון עצום, באמת. ישר כוח למי שעומד מאחורי כל זה. מדהימים הם, כן. חג עצמאות שמח, אדוני, היה לי כיף להכיר אותך. נאמבר וואן אתם, תודה. תמשיכו ככה. טוב, אז אני לוקחת את הסושי שלי, ואני מקווה שהילדים שלי אכן יתלהבו כמוני. וממשיכה כרגע להמשיך דווקא לעמדת הסלטים. אני חושבת שכדאי לקנח במספר סלטים. אז כמו שאנחנו רואים, בסופו של יום, היה כאן את הצ'ימיצ'ורי שטעמנו קודם, אני חושבת שזה היה זה. נכון? האם אני צודקת? סלט פלפלית בלימון, זה הצ'ימיצ'ורי, תודה רבה. אוקיי, אז אני לוקחת אותו, היה נפלא. אני חושבת שאני אלך גם על הפלפל הזה בלימון. כל אחד כמובן עם הטעמים שלו, ואני האמת מאלה שאוהבים להכין את הסלטים בכל יום שישי, אבל אם אני כבר כאן, אז חבל לא לקחת. ונחזור לבשר, ניקח את הסטייקים שפרסו לנו. אז כמו שראיתם, קניתי מה שהמשפחה שלי אוהבת, והקצבתי לי סכום מסוים, ואכן הגעתי לסכום הזה. הגעתי בערך ל-700 שקלים, אני מאמינה? נכון, 727 שקלים. אז כיף לי, וזה לא הרבה כסף בשביל כל כך הרבה איכות. יאללה, תודה רבה. היי רובי, עוד פעם אנחנו נפגשים. שוב נפגשים, כמו שאמרנו לגבי הטומהוק, סגרנו אותו על הגריל בחום מאוד גבוה משני הצדדים מכל הכיוונים, הכנסתי אותו לתנור, 250 מעלות, 12 דקות, בואו נראה מה התוצאה שלנו. אני כבר רואה את התוצאה לפני שאני תואמת, אבל בואו טקס הפריסה פה לסיום ולעצמאות שמח. אז אור יפרוס לנו את הטומהוק הזה? כן, נגד כיוון הסיבים כמו שהסברנו מקודם. תראה את הגושים האלה של השומן, זה הדבר שאני הכי אוהבת, מדהים נראה. אפשר גם לראות את הוורוד הזה באמצע, בדיוק ככה סטייק צריך להיראות, שהלמעלה מוכן והבפנים ורד ורד, וזה אומר שהוא יהיה עסיסי וטעים. באמת, שיהיה לנו עצמאות שמח, בתיאבון לכולם. בתיאבון לכולם, גם לך אור. תודה רבה, חג שמח. חג שמח.